מלחמה, הדלקת אותו, בסדר? נדבר כמה דברים מעניינים של העומר, ומה קורה בימים האלה של בין העומר לשבועות, ולמה היה העומר זה ימים של דין. נתחיל בגמרא המפורסמת ביבמות. 12,000 זוגות של תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבת ועד אנטיפריס. אזורים ברחבי הארץ, כנראה מהצפון עד הדרום, הייתה לו ישיבה גדולה, והישיבה לא הייתה ממוקמת במקום אחד, אלא מפוזרת ברחבי הארץ. 24,000 תלמידים, כולם מתו בתקופה אחת, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, חיסרון של בן אדם לחברו. והיה העולם שמים, לא היה משיב מהתורה. כלומר, כל תלמידי החכמים שהיו בארץ, למדו אצל רבי עקיבא. וכולם נפטרו בדיוק בתקופה הזאת, של מפסח עד עצרת. עד פרוס עצרת. עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, הוא שנעה להם. וזה החמישה תלמידים המפורסמים. תכף נחזור אליהם. מה זאת שבא רבי עקיבא לרבותינו שבדרום? רואים בחז"ל, בכמה מקומות, עיקר התורה באותה תקופה הייתה בצפון. צפון ובמרכז, לא בדרום. למעט ישיבה אחת. אני לא זוכר את הגמרא, זו גמרא מפורשת באיזשהו מקום, אני לא זוכר אותה כרגע, אבל רואים שם בגמרא, אמרתי את זה לפני כמה שנים, שהיה מרכז של תורה וחכמים גם בדרום. אבל רוב התורה, רוב החכמים, גם בכמות וגם באיכות, היו בצפון. לכן עד היום כל הקברות של התנאים והאמוראים זה... צדקים. של הקברות הצדיקים זה בצפון, וגם צפת, בגליל, נדון. אז אומר, עד שבא לרבותינו שבדרום הוא שנעה להם. מי הם אותם חכמים? רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסף, רבי שמעון, ורבי אלעזר בן שמוע. והם שהעמידו תורה באותה שעה. כלומר, כל התורה שיש לנו אנחנו היום, 2,000 שנה אחרי, 1,900 שנה אחרי, זה בזכות אותם חמישה חכמים. כלומר, כל התורה עצומה, אז תחשוב, אם זה תורה של חמישה חכמים, אז מה הייתה תורה של 24,000? משהו שאי אפשר בכלל להשיג. וכל זה לא החזיק. למה? כי היו פגומים בעניינים של בן אדם לחברו. עכשיו, ולמה כולם מתו דווקא בתקופה הזאת? מה יש בתקופה הזאת שזה כל כך מסוכן? זה ימים של דינים. ימי ספירה, אתה אומר, זה ימים של דינים. עכשיו, נזכיר את הדברים ממש בקיצור נמרץ. אנחנו לא ניכנס עכשיו פה לציטוטים מדויקים, זה הדברים יימשכו, ודרכנו זה להסתעף מעניין לעניין. לכן נזכיר את הדברים בכמה מילים. בפסח, זה מבואר בשער הכוונות, רבנו הארי בדרוש של פסח מסביר שם את כל העניין, שביום טוב של פסח, במיוחד בליל הסדר, כל האורות הגדולים נכנסים בבת אחת. לכן זה היה גאולה ברחמים, זה היה גאולה של חסד. עם ישראל לא היה ראוי מצד עצמו להיגאל, ובכל זאת נגאל. וזה היה הלילה שמשומר מן המזיקים, לילה כיום יאיר, כחשיכה, כאורה, וזה אורות עצומים. ולכן אכן אומרים בלילה הזה הלל, הלל שלם. למה? ממתי אומרים הלל בלילה? בגלל שלילה כזה, הלילה של ליל הסדר זה לילה שכולו אורות, אין שם חושך, אין שם מזיקים, אין שם סטרה אחר, אין כלום. עכשיו, האורות האלה מחזיקים עד מוצא יום טוב. אין יום 24 שעות זה מחזיק, ואחרי זה זה חוזר ומסתלק, והקדוש ברוך הוא אומר, יופי, עכשיו טעמתם, ראיתם מה זה אורות, הרגשתם בהיי, עכשיו תתחילו לעבוד, תתחילו לספור עוד יום, עוד יום ועוד יום, וכל יום שאתה סופר, כל יום של עבודה, אתה מחזיר קצת, עוד קצת של אור, עוד קצת של אורות של השגות רוחניות, עד שאתה מגיע לשבועות, שזה ה-50 יום, ספרתם לכם 50 יום, שבועות, ואז אתה מקבל את הכל בחזרה. כלומר, בהתחלה נתנו לך את הכל במתנה, כדי שתתאם, תרגיש מה זה, ועכשיו תתחיל לעבוד, לקחו לך את זה, תתחיל לעבוד בכוחות עצמך, שתשיג את זה, כדי שזה יישאר. כי דבר שבא לך בלי שעבדת עליו, לא נשאר. עכשיו, כיוון שנסתלקו האורות האלה אחרי היום טוב הראשון, נשארו רק דינים. אורות זה חסדים. ברגע שהאורות נסתלקו, נשאר רק דינים. לכן הימים האלה הם ימים, הם ימים של קטנות. קטנות דמוחים זה נקרא. אין אורות, אין השגות רוחניות, ולכן כשיש קטנות של מוחים, הדינים שולטים. למה למשל אישה היא נקראת דינים? אישה זה דינים, שהבחינה של הצד שלה זה דינים, הגבר זה רחמים. למה אישה זה דינים? כי היא קטנות דמוחים. אנשים דעתם קלה, זה קטנות דמוחים.
איפה שיש קדמות במוחים, יש דינים. לכן הימים האלה, אחרי שמסתלקו האורות, אחרי היום טוב הראשון, זה ימים של קדמות במוחים, לכן זה ימים של דינים. וזה ימים של עבודה על המידות, כי קדמות במוחים זה קדמות של המידות. ולכן דווקא בימים האלה פגעה בתלמידי רבי עקיבא, באותם בני תורה, מידת הדין, כיוון שהם היו פגומים במידות, כמובן בדרגה שלהם, אבל דווקא בגלל הדרגה שלהם ובגלל הרבה שלהם, הרבה הענק הזה, הענק שבענקים רבי עקיבא, שכל המהות שלו זה היה מידות טובות וחסדים ורחמים ובין אדם לחברו, אז היה להם דוגמה גדולה ממי ללמוד. יש לכם רבה כזה ואתם לא לומדים ממנו, לכן מידת הדין יותר תפסה אותם. אדם שלא היה לו ממי ללמוד, בסדר, זה שלב סנגוריה, מה אתה רוצה שיעשה? אבל הם היה להם ממי ללמוד, היה להם דוגמה חיה, היה להם מודל חיקוי, והם לא למדו, אז מידת הדין עוד יותר פגע בהם, לכן הם כולם נפטרו. עכשיו, ומתי פסקה המגפה? מתי הם פסקו מלמוד? בל"ג בעומר. למה דווקא בל"ג בעומר? אז אנחנו בימים האלה מסיימים את מנהגי האבלות, כיוון שהם פסקו מלמוד. אז מה, בגלל שהם פסקו מלמוד, אז מעכשיו מידת הדין מפסיקה? אז מסבירים רבותינו המקובלים, לא. זה בגלל ל"ג בעומר עצמו, הוא בעצמו יום גדול. בגלל שביום הזה באמת הדינים פוסקים, הם מתגלים הרחמים, לכן הם פסקו מלמוד בתאריך הזה. וזה מה שאומר רבנו הארי בשער הכוונות, שביום הזה של ל"ג בעומר מתגלה שם קדוש. שם שהוא א', ח', ד', ט', מ'. ביום הזה של ל"ג בעומר מתחיל להאיר השם הזה, והשם הזה הוא רחמים. לכן באמת ביום הזה זה יום השמחה, יום השמחה של הרשב"י. זה ההילולה הגדולה של ל"ג בעומר, ביום הזה מתגלים אורות גדולים. כלומר, מהתאריך הזה זה נשאר לך שבועיים עד שבועות, אתה נכנס, יענו, לשלב האחרון שלפני שבועות, ושבועות זה אור גדול, זה מתן תורה, זה יום עצום ונפלא. והשם הזה זה שם שמורה על הרחמים ועל הגדלות של המוחים. יש פה הסבר של הקבלה, הסבר ארוך, אנחנו עכשיו לא ניכנס לזה, לא שאני מבין גדול בקבלה, אבל אפשר לקרוא, אבל בכל זאת לא ניכנס לזה, כי זה לא יתרום לנו הרבה השפה של הקבלה. ומכוח, מסביר הרב אומר, ומכוח תוקף סגולת היום הזה בשורשו, שבשורש, בעולם למעלה, מתחיל להעיר השם הזה, השם הקדוש הזה, של החמש אותיות, נעשה בו הפסק למיטת התלמידים של זמן הקטנות. דיינו שנסתיימה התקופה ההיא, והתחילה תקופה חדשה שהיא תקופת הגדלות. ולכן מה קרה ביום הזה של ל"ג בעומר? ביום הזה שמח רבי עקיבא את אותם חמישה תלמידים. לא באותה שנה שהם פסקו מלמות. כמה שנים אחר, הוא לקח אותם ולימד אותם תורה, וראה שהם ראויים להמשיך את הדרך, את התורה, את ה... אז הוא צריך לסמוך אותם, יש מושג שנקרא סמיכה. הוא סומך את החכמים, ואז הם יכולים לדון גם כן דיני ממונות, דיני כנסות וכל מיני דברים, והם מקבלים את הכוח להעביר את התורה לדור הבא. ביום הזה שמח רבי עקיבא את החמישה תלמידים שנשארו, מה שאלה שהזכרנו, רבי שמעון, רבי מאיר, רבי יוסי, רבי יהודה ורבי נחמיה, ורבי אלעזר בן שמעון. ודווקא ביום הזה הוא שמח אותם, ולכן זה יום של שמחה גדולה, זה יום של שמחה של תורה. וזה הלשון של רבנו הארי בשער הכוונות. ובבוא יום ל"ג בעומר אז מתגלה השם הקדוש הזה, שאמרנו, שהוא בחינת הרחמים. והנה בהיגלות נגלות השם הזה בל"ג בעומר, אז פסקו התלמידים מלמות. והנה אחר זמן הקטנות, בא זמן הגדלות, ואז מתבטלים דיני הקטנות, ומתקיימים בחינת הגדלות. ולכן שמח אחר כך רבי עקיבא את חמישה התלמידים הגדולים. עד כאן לענייננו. עכשיו, הנקודה שאנחנו רוצים לעמוד עליה, זה עד שהלך רבי עקיבא לרבותינו שבדרום, ולקח משם את חמישה התלמידים. שימו, כמה אמרות עכשיו. עוד מסביר רבנו הראשון בשער הכוונות, שכל התלמידים שמתו כי הם היו בחינת קטנות דמוחים. לכן פגע בהם מידת הדין דווקא בתקופה הזאת של קטנות דמוחים, של דינים ששולטים. ולמה החמישה האלה כן החזיקו מעמד, הם כן התקיימו? כי הם היו, אומר רבנו הרי, כי הם היו בחינת גדלות דמוחים. גדלות דמוחים זה רחמים, זה חסדים. לכן הם גם לא היו פגומים בבין אדם לחברו.
לא היה להם את הארון הזה של לא נהגו כבוד זה בזה. הם היו גדלות של מוחים, הם היו חסדים. הם היו מצוינים בבן אדם לחברו, הייתה אהבת אחרים, אהבת אחים. לכן הם התקיימו. עכשיו, נראה לך שזה סתם שהגמרא מזכירה שעד שהולך לרבותינו שבדרום, הרי אנחנו יודעים צפון, איפה היו כל התלמידים צפון? מה זה צפון? מקום תורה. מה זה צפון? במידות. דין. צפון זה דין. מה זה דרום? דרום זה חסד. הרוצה להעשיר, יצפין. הרוצה להחכים, ידרים. איזה תורה נתקיימה? התורה של חכמי הדרום. דרום זה חסדים. צפון זה דינים. אז מה יצא לנו מפה? שצפון זה דינים, דרום זה רחמים, והתלמידים של גדלות תמוכין זה מדרום, והם שמתקיימים, וכל התורה שיש לנו היום זה בזכות החסדים, בזכות התלמידים שמהדרום. עכשיו, נשאלת השאלה, למה מלך המשיח מגיע מהדרום, מיישוב תלמים שבדרום, הרב בן ארצי? לכאורה, מה היה יותר מתאים? הרי כתוב בזוהר מפורש שמשיח שיתגלה, ההתגלות שלו תהיה בצפון, בטבריה, בגליל. כתוב בגליל, המפרשים מסבירים שהכוונה לטבריה. צפון, הנה שוב פעם צפון. אז מה יותר מתאים שהמשיח יבוא מצפון? שהוא יגור בצפון, למה הוא צריך לבוא מהדרום? הוא מתגלה בצפון, אבל הוא לא בא מהצפון. מה בעיה? להתגלות אתה רק נוסע לשם, זה לא בעיה. יש לו בית מדרש שם בטבריה, יש לו שם מוסד תורני, זה לא... הוא צריך לחיות שם. אבל תראו, הוא נולד שם בדרום, הוא גדל בדרום והוא מגיע מהדרום. הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו אהבה. מה זה אהבה? גם כן חסדים, רחמים. הוא מביא גואל לבני בניהם, הגואל שמגיע למען שמו באהבה, הוא מגיע בחסדים ורחמים, אז מה יותר טבעי שהוא יגיע מהדרום? דרום מבטא קיום, כי התורה של הצפון של תלמידי רבי עקיבא של ה-24,000 לא נתקיימה. כי היו צפון, היו דינים, קטנו דמוכים, אבל התורה של חכמי הדרום, שהם היו יותר מצוינים במידות של בן אדם לחברו, למה? שוב פעם, כי מהדרום, דרום זה חסדים. אז נכון, הם היו פחות חריפים, פחות חכמים, אבל לא זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא אומר, מה יעזור לי החוכמה שלכם אם אתם לא אוהבים אחד את השני? אם אתם לא מרחמים אחד את השני? אם אתם לא מצוינים במידות של בן אדם לחברו? מה יעזור? תורה כזאת לא מתקיימת. זה לא, אין לזה שורשים, זה לא נשאר. בא, רוח ברוך קרתו על פניו. לכן משיח צריך להגיע דווקא מהדרום, כי דרום בחינתו חסדים ובחינתו קיום, זה דבר שהוא נשאר והוא קיים. אז מה יותר טבעי של משיח שבא להציל את עם ישראל, שבא להציל את העולם כולו, מגיע מהדרום. כי דרום אמרנו זה חסדים וזה קיום, זה גדלות דמוכין. כל דבר שמגיע מצד גדלות דמוכין זה דבר שיש לו קיום, זה דבר שהוא נשאר. אז דווקא ישות תלמים, או אני לא יודע מה, או כל... כל עיר אחרת, זה אני לא יודע, זה, למה זה, למה פה ולמה שם, אני לא יודע. אבל זה יותר, אתה רואה שזה דומה יותר לסיפור של משה, זה חוזר על עצמו. משה גם כן, מאיפה לקחו אותו? מהמדבר, מהסנה, ובכלל הוא הגיע מחוץ לעם ישראל, במקום לא מוכר, מקום מפורסם, היה אדם פשוט, רואה צון, הגיע משום מקום, nobody. הוא לא היה somebody, הוא היה nobody. אתה רואה שהסיפור, גואל ראשון, גואל אחרון, הסיפור חוזר על עצמו, זו אותה בחינה. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא בוחר את המשרתים שלו, את אלה, את עושר את צנו, את השליחים שלו, משום מקום. משום מקום. הוא מצמיח ישועה. מלך ממית, הוא מצמיח ישועה. לכן הוא מצמיח ישועה. ככה הקדוש ברוך הוא מגלה את כוחו. כי מה, אם הוא ייקח את גדול הדור, ייקח איזה מישהו מפורסם, איזה... אז אתה פחות רואה את הקדוש ברוך הוא. כשאתה רואה אדם גדול, אתה פחות רואה את הקדוש ברוך הוא. למה? אתה רואה את מרן, אתה רואה את גדול הדור, אתה רואה את פלוני אלמוני, הרב הגאון, הרב המפורסם. אז אתה רואה את הקדוש ברוך הוא? לא, אתה רואה אותו. הוא מסתיר את הקדוש ברוך הוא. משיח בדורנו, משה בשעתו, זה אנשים שהם מצד עצמם כלום. כשאתה מסתכל על אדם שהוא מצד עצמו כלום, אז אתה רואה איך הוא מעביר את אור השם. אתה רואה, הוא סך הכל צינור להעביר את אור השם. כי ברגע שיש לאדם אגו, אפילו אם הוא צדיק, אפילו אם הוא גדול בתורה, דעקה שזה גם לא גורר איתו גם אגו, ואתה רואה שרוב הגאונים, רוב החכמים, רוב החרפים, הם אנשים שיש להם אגו. רוב חוכמה, רוב כעס,
ככל שאדם הרבה חוכמה, אז הוא גם הרבה כעס, אז יש אגו. זה מסתיר, זה מהווה חציצה, זה מסתיר את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות דרך אותו שליח, דרך אותו גואל. הקדוש ברוך הוא רוצה שתראה אותו דרכו. אז הוא חייב להיות אדם שהוא ענב, אדם שהוא כלום, אדם שהוא מתבטל. אדם שמגיע מתוך המערכת, מתוך הישיבות, מתוך עולם התורה, הוא לא יכול לצאת אחד כזה. זה חייב להיות מישהו מחוץ למערכת. אנשים לא מבינים את הנקודה הזאת. כשמחפשים משיח, אנשים מחפשים, אולי זה גדול הדור, אולי זה מה פתאום. משיח מגיע מחוץ למערכת, הוא לא מגיע מתוך המערכת. הרבה אנשים לא יודעים את הדבר הזה, ולכן הם מפספסים פה את האמת, הם לא רואים את זה. ככה היה משה בשעתו. אנשים לא חיים את זה, זה מושגים שהם רחוקים ביניהם, לומדים את זה כמשהו שהיה. הם לא מבינים שהסיפור צריך לחזור על עצמו, וזה חוזר על עצמו בימינו. הגענו לזמן. בוא נראה עכשיו, אולי יש לנו פה עוד כמה דברים ש... לכן, תוכן הדברים פה, המסקנה פה העיקרית זה שלג בעומר זה יום גדול מצד עצמו. אותו סיפור של פסח. למה פסח זה יום גדול? כי ביום הזה יצאנו ממצרים? לא. חכמנו אמרו לא ככה. חכמנו אמרו שפסח, האירוע של יציאת מצרים קרה דווקא בפסח, כי מבריאת העולם זה נקבע שזה יהיה יום גדול. כשיצחק ברך את יעקב, אחרי זה את עשיו, כל הסיפור של הברכות והגניבה של הברכות, מתי זה היה? בליל פסח. כשיצחק אומר לעשיו, כך שנה את קלייך ואת קשתך ואת צודה לצי השדה ואביה לצי, צודה לצי. ורבקה לוקחת שני גדי עזים, קח לאבא שלך שני גדי עזים. מה, זה רש"י שם מביא חז"ל? מה, זה מה שיצחק אוכל? שני עזים? מי אוכל שני עזים? מעולה ליל פסח היה, אחד לזה קורבן פסח, אחד לחגיגה. הפוך, אחד לחגיגה, אחד לפסח. אז זה היה ליל פסח. ומה זה היה פסח? כן, זה היה פסח, זה היה לילה גדול. המדרש שם אומר, זה לילה שבו שערי שמיים פתוחים, וכל ברכה שאדם מברך, כל בקשה שאדם מבקש, וברכה שמברך מתקיימת. לכן יצחק רצה לברך אותו בליל פסח, כי הוא ידע, בלילה הזה שערי שמיים פתוחים. לפני זה, אברהם אבינו שרדף אחרי המלאכים וניצח אותם, כל זה מתי קרה? ליל פסח. חכמינו אומרים, בפרקי דרב אליעזר, במדרש זה כתוב. אז זה לילה גדול, אז לכן הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל נמצאים דווקא בלילה הזה. כלומר, דובר כאן בימים שנקבעו מבריאת העולם. לתאריכים שהם מסוגלים. לכן האירועים חוזרים על עצמם ומתקיימים דווקא כזה. אותו דבר גם כאן. אז אתה רואה את העניין הזה של צפון ודרום, והתלמידים האלה שנהנשו, כי זה צפון, מבחינה של דין, צמצום, נהנשו, פגומים בבין אדם לחברו, ואלה שמגיעים מהצד של הדרום, החסד, זה כן מתקיים וזה נשאר, ויש לזה קיום לדורות, וכל התורה שלנו זה רק בזכותם, ומה שהם נתנו לנו זה מה שנשאר לדורות. גם משיח מגיע לדרום. אתה רואה שכל כל התורה כולה מסודרת לפי כללים, יש קודים פה שהם עובדים, כל הזמן חוזרים על עצמם, ורק הגברת היא אותה גברת, רק הלבוש, האדרת משתנה. מה שהיה, הוא שיהיה, ואין חדש, תחת השמש. אתה רואה שהכל חוזר על עצמו. לכן, גם הל"ג בעומר זה יום גדול מצד עצמו. ולכן ביום הזה רבי עקיבא שמח את החמישה תלמידים. היום הזה לא נפטר, זה לא פטירה של רבי שמעון. זה יום שמחת רבי שמעון. וזה יום של גילוי של מסודות התורה, לכן יש אש ביום הזה. התורה זה אש, לכן בזוהר מלא מזה, שרבי שמעון היה עוסק בתורה, היה יורד אש ומקיפה את הבית. ביום הפטירה שלו הכל היה אש, כי סודות התורה זה אש. למה? כי בורא עולם לא כל דברי כאש נאום השם. איזה דברי? בעיקר הקבלה, תורת הסוד. זה אש. לכן היום הזה זה יום של אש, זה יום גדול בצד עצמו, כי שם קדוש מאיר ביום הזה, ונגמרים הדינים, מתחיל גדלות של מוחין, הכנה למתן תורה, לשברות. מה שעה? שבע. אני יש לנו עוד כמה דקות. כן, יש פה שאלה יפה ששואל הרבה מצדוק הכהן מלובלין. הרי ביום שנפטר צדיק, שאלה מפורסמת שכל המפרשים שואלים, ביום שנפטר צדיק, זה יום עצוב, זה יום של תענית. מה זה עושים מילולה? רבי שמעון נפטר, הצדיק הכי גדול שהיה בעולם רבי שמעון, עושים מילולה, שמחה, כולם שמחים, אוכלים, משותים, מרוקדים. מה? הצדיק הזה הענק נפטר, אז אתה צריך לבכות, צריך להתאבל, יום של צום, יום של תענית, יום של תשובה. יום של אבל. עוד איזה ספירת עומר, אז זה יום של אבלות.
אז למה באמת עושים שמחה? אז הוא מסביר פה, יש הבדל בין, והוא מביא את הדוגמה ממשה רבנו, הרי כתוב בשולחן ערוך, שזין באדר זה יום של תענית, זה יום של, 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 יום של עצבות, זה לא יום של שמחה. אז מה ההבדל? למה? רבי שמעון יותר גדול ממשה? מה התשובה? אני לא שיקה. בלי כנראה, מה התשובה? כן. מה התשובה? תסבר, אבל. אתה אומר, משה יותר, רשבי יותר ממשה, איך? אלא, הוא ציבה. מה פתאום? ציבה לשמח ביום הזה? כן. לא ברור לי, לא יודע. סיבה לשמוח, אני מנסה לזכר בזוהר, אני מתאמר כזה. לא, לא חושב. לא, לא בזוהר. בזוהר זה לא כתוב, אבל במסורת בעל פה, הרי יש את המעשה עם רבנו הארי. אתה מכיר את המעשה? לא. רבנו הארי היה תלמיד, קראו לו רבי אברהם הלוי. שהוא היה גלגול ניצות של ירמיהו הנביא. כל הזמן היה בוכה ומקונן על חורבן הבית, וכל השנה בתפילה שלו הוא היה אומר תפילת נחים. אתה מכיר את המעשה? הוא היה אומר תפילת נחים. נחים זה נחם, השם אלוקינו אותה ולציון אותה ולירושלים ואת העיר החרבה. מה שאנחנו אומרים בתשבר בתפילה. הוא כל השנה אומר את זה. הוא כל הזמן היה בוכה ומקונן. הוא היה מאיר בחצות הלילה. הוא היה מסתובב ברחובות של העיר בצפת, עד לפני 450 שנה. ומאיר שם את כל התושבים, דופק להם על הזה. תקומו לתיקון חצות, לבכות על חורבן הבית. אז רבנו הארי גילה, ידע, ברוח הקודש שלו, שזה גלגול של ירמיה הנביא, שהיה בחורבן הבית, בית ראשון. אז פעם אחת הם עלו למירון, בל"ג בעומר, והתפללו שם מנחה, שם בחוץ. ורבי אברהם הלוי, כדרכו, אמר את הנחם. כל השנה הוא אומר. אחרי התפילה ניגש אליו, או שאמר הארי לרבי חיים ויטל, תלמידו, אמר לו, תלך לרבי אברהם הלוי ברוכי, זה היה השם שלו, ותגיד לו, שעכשיו אני ראיתי את רבי שמעון עומד על הקבר, נגלה אליי רבי שמעון, ושאל אותי, למה אברהם הלוי הזה אומר נחם ביום שמחתי? זה יום של שמחה, למה הוא מתאבל? הוא בא לפה ומתאבל? ואני אניש אותו, תגיד לו שהוא השנה הוא יקבור את הבן שלו. לא עבר זמן קצר, הבן של רבי אברהם נפטר, וישבו שלו. אז רואים? אז זה מעשה שכתב אותו בספר, ומה זה אנחנו יודעים שרבי שמעון מקפיד שביום הזה יש שמחה. עכשיו, אז המפרשים אומרים, תראה, זה לא מוכרח. הרי כל השנה, כל השנים, הוא היה אומר נחם גם בל"ג בעומר, למה הוא לא ננש עד עכשיו? אבל כל הזמן הוא היה אומר, שנים הוא היה אומר נחם בל"ג בעומר, למה הוא לא ננש? כל הקפדה הייתה שהוא בא למירון, מה, אתה בא למירון, ופה אצלי, אתה, זה יום של שמחה, אתה אומר בקבר. אצלי, כן, בציון, בקבר, אתה אומר נחם, שזה אבלות, זה הקפדה. אז אין לנו ראייה ש... יש לנו יודעים שרבי שמעון רוצה שיש שמחה ביום הזה. זה אנחנו כן יודעים. כן. יש במסורת עוד סיפורים, דוגמאות לזה. יש. יש בספרים, הכל כתוב. אבל מה, רבי שמעון יותר גדול ממשה רבנו? משה רבנו זה תעניד, זין באדר. לנו הוא אומר, יום שמחה, מה קרה? הוא מסביר, ומצד הכהן מלווים מסביר, שיש הבדל בין צדיק שהוא משורש תורה שבכתב לשורש תורה שבעל פה. משה רבנו שהוא שורש תורה שבכתב, הוא נתן לנו את התורה. כשהוא נפטר, אז זה באמת יום עצוב. כי אז נסתם צינור. אבל ברגע שצדיק שמשורש תורה שבעל פה מסתלק, אז הפוך, נפתח צינור. הוא מעריך פה, אבל זה צריך להכין את החומר הזה, ואין לנו זמן עכשיו לדבר עליו. זה שיעור בפני עצמו. עכשיו, עוד ידוע ש... משה, שמענו, משה רבנו שורש תורה שבכתב, והשגתו בתורה הייתה השגה כללית. מה שאין כאן רבי עקיבא, שהשגתו בתורה הייתה השגה פרטית. לכן, יש את המדרש המפורסם, ששאלה משה למרום, אז הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל החכמים של כל הדורות, הראה לו את כל ההיסטוריה. אז כשהוא הגיע לדורו של רבי עקיבא, הוא ראה את רבי עקיבא יושב ודורש, תילי תילים על כל אות ואות בתורה, בקוצו של יוד, חידושים עצומים. ולא הבין, הוא יושב אצלו בשיעור, רבי עקיבא היה מחדש חידושים, ומשה לא הבין. עד שהגיעו לאיזה הלכה בשיעור, אחד התלמידים שאל את רבי עקיבא,
רבי, מניין לך? מאיפה אתה יודע מה שאמרת? אמר לו, זה אין הוכחות, זה הלכה למשה מסיני. כך קיבלנו. אז משה רבנו נרגע. הוא נרגע, מה זה? זה צריך להסביר את כל המאמר הזה. אבל מסביר המהר"ל מפראג, למה משה רבנו לא הבין? כי ההשגה של משה היא השגה כללית. הוא מבין יותר בשפה של כללים. הוא פחות, יש לו פחות כוח לרדת לפרטים, לדקויות. רבי עקיבא היה לו כוח אדיר לרדת לפרטי פרטים של דבר. אגב, מי שקצת מבין בכוחות הנפש, מבין שזה זה משהו מדהים, זה קומבינציה מדהימה, שילוב הכוחות של רבי עקיבא. מצד אחד, גדלות כזאת אדירה בתורה, זה מראה על דין גדול. כי רק אדם שיש לו הרבה דינים יכול לעשות את, יש לו את הכוח לרדת לעומק הזה. מצד שני, הוא היה אלוף במידות. אין כמו רבי עקיבא שהיה איש חסד ומידות טובות ואהבת ישראל, אתה לא יכול כמוך, זה כלל גדול בתורה. לא היה אלוף במידות כמו רבי עקיבא, הוא כמו יוסף הצדיק. לכן הוא נקרא עקיבא בן יוסף, הוא כמו יוסף, הוא נשמת יוסף. אז מה, איך זה מסתדר? מצד אחד כזה חסד גדול, מצד שני כזה דין וגבורה של תורה, זה לא כל כך מסתדר. אחרי זה פלא, זה מה, זה יצירה מאוד, מאוד מיוחדת, זה לא פשוט להבין את זה. בקיצור, כך מסבירים פה את העניין הזה של רבי שמעון הוא משורש תורה שבעל פה, הוא גם תלמידו של רבי עקיבא, ועליו אמר רבי עקיבא, דייך שאני ובוראך מכירים את כוחך. רק אני, אומר רבי עקיבא, אני הרב שלך, והקדוש ברוך הוא, שיצר אותך, מכירים את הכוח שלך. אף אחד אחר לא מכיר את הכוח שלך. רבי עקיבא, רבי שמעון זה כמו בורא עולם בעצמו. רבי שמעון זה כמו בורא עולם בעצמו, שכך הרבה דיבורים בזוהר. לא עכשיו להאריך. אז זהו, יש פה הרבה אריכות דברים, אפשר לדבר על זה שעות על גבי שעות. השם יזכה אותנו לשמוח ביום הזה ולקבל, להגיע מוכנים לתורה ובעיקר בקניין המידות שנתחזק במידות טובות, באהבת ישראל ובחן ובחסד וברחמים, כמו שהמשיח מלמד אותנו איך צריך להתנהג ואיך צריך לאהוב כל יהודי, וזה מה שחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא, פחות תורה ויותר מידות טובות. כי אנחנו רואים כמה תורה יש ובכל זאת המצב כל כך קשה, כי לא זו התרופה, לא זו הפתרון. רק כשעם ישראל יבין שהתרופה, הגאולה נמצאת בתיקון של המידות, באהבת ישראל, באחדות ישראל, שם נמצא התיקון. אהבת חינם. אהבת חינם, בדיוק. ואהבת חינם ניבנה וניקונה, עד עזרת השם יזכה לישועה שלמה בגאולה קרובה, בימים אלה ממש אמן אמן. אמן אמן. כי תרצו. איך לזכיר אותנו? שייך. ברוכים תהיו. עזר ברוך.